אתם יודעים מה הכי חשוב? מה הכי חשוב? הכי חשוב זה להקפיץ את הרגל. להקפיץ את הרגל. תמות, גל, תמות, תמות, כאילו אתה מת במסיבה. ואמא שלי! גל, אתה מוסיף את באמא שלי בסוף, לא? מה? בסוף של הטרנס, באמא שלי! אין לי אוויר. אין לי אוויר. להקפיץ את הרגל. תעשה ככה, גל, אין לי אוויר. תהיה. אין לי אוויר. באמא שלי אין לי אוויר.